ישלחו אנשי הבטחה להזיז אותם, בטענה שזה לא יפריע לאף אחד. תודה רבה, בינתיים המילטון לא רואה בעיניים ודוחק כאן דנק מהסרטים. ויש לה עוד כדור ביד, פארגו! טיוס! אלכס טיוס מגיע באין מפריע ונועץ את הפוטבק הזה, 61-48, צהוב מצהוב, פסק זמן פרנקו. עוד מראה 5 שניות עכשיו, מקניל, עם הקרוס אובר, מקניל, לא זורק, גפני בזמן מקילומטר, עם הלוח! זה בפנים, דודי, גפני! מדי בשביל הפועל תל אביב, לשחק מול מכבי תל אביב בכושר שלה, בלי שחקנים מרכזיים. עוד דק של טיוס! וזה גם אגב, נשים את זה עכשיו בפנים. 70-68, 3 דקות 10 שניות לסיום, טייסון אל הטבעת, יש לו נקודות, אין וואן. אין עבירות לתת לשתי הקבוצות. אין עבירה שם, הכדור של חולון עדיין, הולכים לקולמן, יש לו! חנן קולמן, סל סופר חשוב. מספק מי גדול אם יחזור, בשביל, ובקביל לא פוגע. פארגו למשל, הוא... בזון משריקת הפתיחה ב9 הנקודות האחרונות של מכבי תל אביב שייכות לא בלבד. כל הכדורים עוברים דרך חביב, הנה טיימי קיש שנכנס לשחק, עושה את ההטייה, מנסה לעבור את האיש שלו ומצליח יחד עם העבירה של טיוס להניח את השתיים. נחפש את המילטון, הנה הכדור אצלו, המילטון, 2 שניות, שנייה על קינזי, מעיף את הזריקה, וכולו! ואיזה סל גדול של שחקן ענק, ג'ורדן המילטון! וואו! ראינו את זה, איידן לא יודע את זה, תצמד אליו, ואם צריך תעשה עבירה. ונץ בצד שני! אני צריך תזמן את דקות המנוחה של המילטון לדעתך. מתישהו, 2 שניות לזרוק, הולווי! וואו, איזה ערב, כל כך מדויק, כל כך אלגנטי. טייסון. אלכסנדר עם עדיפה מצוינת, שולח עכשיו את הולווי. תראה את המילטון, כמה אוויר יש בריאות לבן אדם הזה, הוא לא נח לשנייה כבר, ראית? בנקס לוקח את דיבור טולומאו ומאבד, ובצד השני 3-1, גול מאשיר לטיוס! אתה ראית את זה? איזה ריחוף של אלכס טיוס! לא ברטימור, אין לך מעט, זה מן הכלל, גם עבירה, ברטימור. כזו עכשיו בלאץ, תרום עכשיו בפנים בצבע, הולכים לגיא פניני. עובר טוב את האיש שלו כדי להתרומם ולשים את גיא פניני מצוין, כמה שהוא חשוב לחולון הערב. טייבן מקניל נשאיר מאחוריו יפה מאוד את תומאס יורוסטק, והפועל תל אביב חוזרת להוביל עם ריצת 8. בנקס היה צריך לזרוק. ג'רמי פארגו ומקניל שם את היד והוא רץ עכשיו קדימה לאחד על אחד מול פארגו, משאיר אותו מאחוריו ומגיע נוריס קול ואומר לו יש עזרה, איזה מי שחוטף אצלך. לחץ עכשיו על חולון, בוא נראה לשחקנים של דן שמיר יעמדו בלחץ הזה. תמיר בלט על המגרש עם 4 עבירות, איזה כדור לתומאס, כמה חוכמה, מיני ככה מראה הראש, הרון, 2 הדקות האחרונות של המשחק. דייסון זורק את זה מהרחוק, יואו! איזה סל ענק של ג'רום דייסון. הולכים להמילטון, קינזי מתייצב מולו, תומאס. לוקח עכשיו את האוול, מתרומם, עם הלוח, סל ענק שלו. בשלב. תומי ארושה מסתבך, הוא מאבד את הכדור. פרטימור, שולח את הכדור שלו עכשיו לדייסון, יש לו את פפרוגלו איתו. דייסון מחליט את הכדור הזה להאוול. הנה פפרוגלו מהפינה, יש לו את השלשה, ירושלים מדייקת, והפער הולך ומצטמצם לו. בטח הוא מחצית הראשונה, אין טענות. המילטון, מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה מבחינת דן שמיר לוותר עליו? גם מקבל נקודות בהגנה וגם לא תורם בהכנה. המילטון חוזר, עוד מעט. האוול, האוול מדייק שם, פסק מן דן שמיר, שלאחריו גם יהיה כאן בידוד. בידוד. המילטון, 5-4 לזרוק, יש לו! אוו, כן! 15-13, שיר את הכדור שלו עכשיו לרובר. קינזי, דייסון. הנה ירושלים מנסה עכשיו להראות מה קורה שעושים פנימה, חוטאים גג שם מתומאס. הנה המתפרצת של בלאט להמילטון, יש לו!